אנחנו היינו משפחה מאושרת. נכון, הילדים קיבלו הכל. משחקים, טיולים. צבעי מאכל. אבל לאט לאט הם התנתקו מאיתנו. כמו אלפי הורים אחרים, קרן ויובל מתמודדים עם תופעת ה-YTM, ילדים תקועי מסך. מה לא ניסינו? הבאנו להם חיה. אוגרים? דגים. חתול? כלב. כבשה. גמל. הבאנו להם את הכוכב הכי גדול. אין מסך, די כבר צאו משם. רצינו לפנות לעזרה, אבל התביישנו. אבל כשהעזנו ללאומיקארד היה פתרון בשבילנו. ריפוי בפינוק. לאומיקארד, המפנקת הלאומית, מעניקה חבילות חלומיות שיוציאו את הילדים מהמסך ואתכם מהבית. בכל יום משפחה אחרת יכולה לזכות. היכנסו לאתר. תגידו לפנק? לאומיקארד.